דף תרגילי מספר 16, מציאת מתחים בשתי נקודות. תרגיל 16-9. נתנו לנו ענף בתוך מעגל חשמלי, מבקשים לחשב את הפוטנציאל בנקודה A. בענף יש לנו מקור מתח של 8 וולט, נגד של 8 אום, וזרם שזורם מהאדמה לכיוון נקודה A של 5 אמפר. נפתור את התרגיל. תחילה נסמן את המתחים, 8 וולט הפלוס שלו לכיוון נקודה A, לכן גם החצי יהיה כלפי מעלה, ומפל המתח על הנגד של 8 אום יהיה מנוגד לכיוון הזרם. הזרם זורם לכיוון נקודה A, ולכן מפל המתח שלו יהיה מנוגד לו. עכשיו נחשב את הפוטנציאל בנקודה A. UA יהיה שווה, 8 וולט נמצא בכיוון נקודה A, לכן גם החץ שלו יהיה לכיוון נקודה A, לכן זה יהיה פלוס 8, פחות מפל המתח בנגד של 8 אום, כלומר מינוס 8 כפול הזרם של 5 אמפר, ניגענו לנקודה A ולכן זה יהיה שווה, ל-8 פחות 8 כפול 5 זה 40, לכן זה יהיה שווה ל-8 פחות 40, ויהיה שווה ל... למינוס 32 וולט.